היי, שלום, קנודי, זה אני מנסה לנגן משהו קטן. אז יש לנו פה את אלקטריק גרן 80, פסנתר חשמלי שנדגם מיאמאהה CP-80. זה סאונד די ידוע ואיקוני בהמון המון שירים, אלטון ג'ון, U2, פיטר גבריאל והרבה, באמת הרבה אחרים. אז מה יש לנו פה? אני אעשה הדרכה קצרה, כי כדאי פשוט להקשיב, כדאי להוריד את הדמו, אם לא הורדתם, להקשיב, לנסות, ואני חושב שהסאונד הוא מעולה, אז אין הרבה מה לדבר. בוא נראה. יש לנו פה שני חלקים, חלק הראשון, חלק התחתון זה הפסנתר עצמו, חלק העליון רק של אפקטים. בחלק התחתון יש לנו פה velocity curve, שאפשר לכוון אותו כדי להגיע לתגובת קלידים הרצויה. פורמנט, בדומה לכלים אחרים, אפשר לשנות כאן את הקרקטר, את האופי של, של הסאונד שלנו, מבלי לשנות את הפיץ'. יש לנו אפשרות לשחק פה עם הווליום המרכזי, ויש לנו פה גם דגימות של, של הקלידים כאשר הם עולים. בואו נקשיב לזה. אוקיי, וגם את הרעשים המכניים של הפסנתר עצמו שנדגמו, ויש לנו פה גם את הרעש של הפדל ססטיין, במידה ומשתמשים בפדל ססטיין, או במידה ומתכנתים אותו במידי. עכשיו, בנוסף, יש לנו פה קומפרסור, ויש לנו sustain resonance. עכשיו, כדאי להבין איך הפסנתר הזה עובד, זה מנגנון שהוא שילוב בין פטישים, מיתרים ופיקאפים, וכאשר משתמשים בפדל הסוסטיין, אז יש בעצם רזוננס שמגיע ממיתרים אחרים, מיתרים סימפטיים לסאונד שכרגע מושמע, ואז הם גם מהדהדים. ויש לנו פה אפשרות לשלוט ברזוננס שלהם. אז אתם תראו את המנורה הזאת דולקת כשזה רלוונטי. חוץ מזה, יש לנו פה EQ פשוט, ווליום לפני היציאה ולימיטר. באזור האפקטים, יש לנו קודם כל אפשרות לעשות on ו-off כללי. יש לנו פה טרמלו, כאשר ימינה אנחנו מקבלים free, פשוט בצורה חופשית. יש לנו דפט, ושמאלה יש לנו סינכרון מול התוכנה שלנו בחלקים. אוטופן, אותו דבר, אפשר לקחת ימינה, פרי. כן, רואים פה את ה... צהוב הזה. ובצד השמאלי, סינכרון. פייזר. וגם פה יש לנו אפשרות לקבוע את הרייט שלנו, ימינה פרי, שמאלה מסונכרן, קורוס, קורוס מוגזם, וריברב. בריברב יש לנו נוב של מיקס, פרי דיליי, טיים ודאמפ. עכשיו, עשיתי סרטון נפרד שפשוט עובר על כל הפריסטים. אם אתם רק רוצים לשמוע איך הפסנתר הזה נשמע בכל הפריסטים, פשוט תחפשו את הסרטון הזה בערוץ שלי. יש לנו פה כל מיני פריסטים, ואני חושב שאפשר להשתמש גם בפריסטים של, של ה-200, של פסנתר של ה... וורלי 200 של וייבס, אז תבדקו את הדבר הזה גם. וזהו, בואו נקשיב לכמה פריסטים,
ונסיים בזה. תודה רבה. Thank you.